פרויקט הפוטראק של חיפה יוצא לדרך. אז מה זה אומר בדיוק? עיריית חיפה תכשיר מקומות יהודיים לפוטראקס ולשופטראקס. עשרות מקומות יוכשרו בשלב א', בנוסף למתחמי לילה וקריאה לאירועים ופסטיבלים מיוחדים. לכל מסעית תהיה נקודה מוגדרת מראש. המסעית תסומן על ידי מדבקה על גבי החלון, ממש כמו בטסט לרכב, ויונפק רישיון להפעלתה כפוטראק או כשופטראק. אל דאגה, הדגש בבחירת המיקום הוא פגיעה מזרית ככל הניתן בעסקים החיפאים ובתושבי העיר. תצטרפו אלינו וקחו חלק בפרויקט הפוטראק של העיר חיפה.